דווקא בפרוגרם של כל החכתות ובכל מוכנים שני יומים התחלקו אלו ביום י"ד ואלו יום של כל החכתות שיילה שוב אמרנו של ההפך אני אומר בקצר שוב אמרנו של ההפך זמן שאין כל כך הפרק של אחדות צריך להיות עניין אחד אחרת החילוק מחלוק בין שני הדברים ואלה זה הם לא באים ביחד דווקא בפורם שהאחדות הוא אחדות מלא הגמורה ששלושם לעילה שיש שני ימים יום תסלו ויום י"ד ותסלו שני יומים שונים נראה כמחולקים כל כך ודווקא ביום הפורים שהחיבור הוא כל כך גדול וחזק שהשני היום האלו הם מתקבלים כמו שני חלוקים של גוף אחד שני היומים דווקא בזמן שחולקים לשני יומים אלו בני תסלו ואלו בני י"ד ואלו נראה מחלקים זה מזה ומכל מקום האחדות של פורים הוא אחדות שאין ממילא ממנו ודווקא האחדות הזויס הוא דווקא מגלה שכל החלוקים האלו הם באמת שני צדדים של גוף אחד וזה אנחנו ובני הרוזם ובמוקרופים כולם כוח אחד שמקבלים שמקיימים שניהם ביחד הם דבר אחד ומילא אין כאן דבר שהוא כל כך באחדות בייחוד כמו פורים שאפשר כל הזמן יהיה אפשר לחלק ביניהם מפני שהאחדות מחייב שיהיה דבר אחד כאן האחדות היא כל כך גדולה שאפילו י"ד והתסבב הם גם כן דבר אחד דבר אחר כמו שני חלקים של גוף אחד ואילו אנחנו עם כל אחינו בני ישראל מכל מקום ישראל הם אחדות אין אחדות כמו שנראה בפורים זה מה שעשינו אנחנו חוגגים החג של האחדות המלאה אדם שנראה כאילו זה בשני יומים וזה אלו בני תסלו ואלו בני י"ד אבל זה הפוך דווקא מפני שהם כוח אחד ודווקא מהטיימה אפשר לעשות איחוד יום טוב אחד אין סתם ויתור על אחדות של בני ישראל מפני שיש שני יומים שונים זה מפני שאחדות היא יותר מלאה שניהם אהבנו לא אחד זה דבר נחוץ מאוד מאוד לדעת אפשר להשאיר את השיר? מה? אפשר להשאיר את השיר? כסף הם סבדו היי, היי, היי,